תפילה למשה איש האלוהים, אדוני מעון אתה, היית לנו בדור ודור, בטרם הרים יולדו. ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה, זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו באפיך, ובחמתך נבהלנו. שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, ככל ימינו פנו בעברתך, כלינו שנינו כמוהרה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן כגז חיש ונעופה. מי יודע עוז אפיך וכיראתך עברתך, למנות ימינו כן הודע, ונביא לבב חוכמה. שובה אדוני עד מתי, והנחם על עבדיך. סבענו בבוקר חסדיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. سمحينو كيموت عينتانو شنو تراينو رعا يرأي العبد خافعوا ليخا بهدارخا عالبنهم به نوعم أدوناي إلهينو علينو ومعسى يدينو كوننا علينو ومعسى يدينو كوننه